אנחנו בשיעור 12, השיעור האחרון לתרגול של משפט הסינוסים. אנחנו נפגוש אותו כמובן בהמשך, נלמד אחר כך משפט הקוסינוסים, נעשה שיעור משפט הקוסינוסים, ואז כבר נעשה חזרה. החזרה שתכלול אחרי משפט הקוסינוסים היא בעצם חזרה שכוללת הכל, גם סינוסים, גם קוסינוסים. טוב, השאלה הראשונה, היום נעשה שלוש, בתרגול הזה, בשיעור הזה נעשה שלוש שאלות. הראשונה, 4, 5, אז מי שב-4, שיראה, כי לפעמים ב-4 נותנים שאלות עם פרמטרים, אז להכיר את זה. והשאלה 2 ו-3 אחר כך זה ל-5 יחידות. בסדר, שמה, זה לא כזה נורא, אבל יש שם כל מיני ביטויים שלא פוגשים ב-4 יחידות. טוב, אז השאלה הראשונה. המשולש ה-ABC הוא משולש ושוקיים. CD הוא גובה. גובה זה 90 מעלות, אני אסמן תמיד בשני הצדדים. CE תיכון. CE תיכון לשוק. כן, תיכון חוצה את השוק. נסמן AC, B. AC, כלומר השוק, באות B קטנה. וזווית ABC 62. הבא באמצעות B את האורך של DE. הבא באמצעות B את האורך של DE. אז כמו שאמרנו, בואו נשלים זוויות. זה משולש ושוקיים, אז זו 62, גם זו 62, כפול 2, 180. פחות זה, פחות זה, זה 56, כן? ברגע שיש לנו זווית אחת במשולש ושוקיים, אפשר למצוא את כל השאר. אנחנו פה במשולש ישר זווית, יש לי פה את הזווית הזו, 62, זו 90, אז זו צריכה להיות 28. כן? 28, 62, 70, 80, 90. הלאה. זה תיכון, אז אין לי כרגע מה לראות אצלו, אבל תראו את איזה זווית אני יכול למצוא. אם אני אסתכל למשולש ADC, עוד פעם, אני לא יודע אם זה עוזר לי. אנחנו לא יכולים, כשאנחנו מפרקים שאלה, לא יכולים לדעת מראש אם זה עוזר לנו, אוקיי? אז אנחנו כאילו יודעים את הפתרון מראש. לא יודע אם זה עוזר, ולכן אני מוצא הכל. כשיש לי נתונים פרוסים לפניי, זה נותן לי תמונה יותר מדויקת, איך להתמודד עם משהו או לאיזה פתרון ללכת. אז זה 90, זה 56, אז זו צריכה להשלים את המשולש הזה ל-180 מעלות, כן? ל-180 מעלות. אז בואו נראה, 56. 60 זה יוצא 34, כל זו 34. 32, 62, וביחד באמת רואים שזה 62. האם אני יכול למצוא פה עוד זוויות? לא, זו, יש לנו את זו, זו, זו אין לי דרך למצוא כרגע, את זו גם לא. אז בואו נראה, מה רצו מאיתנו? להביע את DE באמצעות B. אז קודם כל אני יודע ששוקיים שוות, לכן גם זה בי. CE הוא תיכון. כלומר, זה BE שווה ל-AE, וכל אחד מהם שווה חצי בי, או בי חלקי 2. אני כבר אמחק את בי רגע. כן, זה תיכון, הוא מחלק את השוק לשני חלקים שווים, אז זה בי חלקי 2, גם זה בי חלקי 2, הוא חצי בי, זה אותו דבר. לפה אני קצת אקדיש מחשבה, אני רוצה לראות רגע איך אני יכול לבטא את זה. DE, יש לי את DE, הם רוצים, סליחה, את BD, BE, יש לי. אני אנסה למצוא את BD, ואז אני אעשה BE פחות BD, כן? BE פחות BD, תן לי DE, זה החשיבה. אוקיי, אז אני רוצה לעבוד כדי למצוא את BD, אני רוצה לעבוד במשולש איזה? BDC. יש לי בו זוויות, אבל אין לי צלעות. איך אני יכול להביא לשם צלע? על ידי מספר או על ידי פרמטר, זה לא חשוב. אני אעשה משפט הסינוסים במשולש ABC. תכתבו, משולש ABC, משפט הסינוסים. ואיך זה הולך? B חלקי סינוס 62, B חלקי סינוס הזווית שמול, שווה ל-BC, חלקי סינוס הזווית שמול BC, שזה 56, כי אנחנו במשולש ABC. שוב, רוצים את זה, עושים זה, כפול זה חלקי זה, אז לא צריך לעשות כפול B, נעשה סינוס 56, זה כפול זה, חלקי סינוס 62, מה שיוצא לנו זה עם B. זה יצא לי 0.939B. עוד פעם, עשיתי במספרים, זה כפול 1 חלקי סינוס 62, והתוצאה שיצא לי זה בעצם כולל בי.
אז זה 0.939b. אני רוצה את BD, אז נפעיל את משפט הסינוסים, באיזה משולש? BDC. משפט הסינוסים במשולש BDC. יש לנו את זה, אפשר לעשות רגיל, אני אעשה פה משפט הסינוסים. 0.939b חלקי סינוס 90, כבר אמרנו סינוס 90 זה 1, שווה ל-BD שאותו אני צריך, חלקי סינוס הזווית שמול, סינוס 28. עוד פעם, אני רוצה את זה, אני עושה זה כפול זה, חלקי זה. אני עושה רק במספרים. סינוס 28 כפול זה, כפול סינוס 28, חלקי סינוס 90 זה 1, זה יוצא 0.44B. זה BD. מה אתם רוצים? את DE. DE שווה BE, שזה חצי B, פחות BD, פחות הקטע הזה, חיסור קטעים, כל זה פחות זה. פחות BD, מה שמצאנו זה 0.44B. אם נעשה זה, פחות זה, פשוט לוקחים מחשבון או בראש, חצי, 0.5 פחות 0.44, זה יוצא 0.06B. אני הגלתי, בסדר? אולי יצא לכם 59, זה גם בסדר. 0.059B זה גם יהיה בסדר. אני הגלתי. בסדר, אז אתם רואים, זה לא כזה נורא. 4 יחידות כן צריכים לדעת את זה. כי אחד פוגשים באמת את הצורות האלה, אבל זה מתחיל עם פרמטרים, זה מתחילה להיות שפה אחרת. בואו ניקח את השאלה השנייה. במשולש ABC, BC שווה 8, זווית A שווה אלפא, זווית B שווה 50, הבא את אורך הצלעות AC ו-AB באמצעות אלפא, באמצעות אלפא. אוקיי. אז כמו שסיכמנו, יש לנו שתי זוויות, נשלים את השלישית. 180 פחות 50 פחות אלפא. 180 פחות 50 זה 130. זו 130 פחות אלפא. עוד פעם, זה לא כזה מפחיד, זה בסך הכל לדבר בסגנון אחר. אוקיי. נפעיל את משפט הסינוסים. יש לי צלע, אני אשתמש בה. אני רוצה את AC. אז 8 חלקי סינוס אלפא שווה AC חלקי סינוס 50. סינוס הזווית שמול. ושוב, רוצים את זה? זה כפול זה חלקי זה. אבל אמרו לנו לבטא באלפא, אז אני אשאיר את הסינוס אלפא. לבטא באמצעות אלפא. אז אני עושה 8 סינוס 50, אפילו אתם יכולים להשאיר את זה. זה יוצא, זה כפול זה, 6.128 חלקי סינוס אלפא. זה AC. ומדברים בשפה הזו. כן, אפשר להשאיר את זה, סינוס 50. בשאלה השאירו את זה. סינוס 50 כפול 8. כאילו בתשובה של הספר זה 8, סינוס 50, חלקי סינוס אלפא. אפשר להשאיר את זה ככה. אין בעיה. 8, סינוס 50, חלקי סינוס אלפא. אז נעשה את זה גם בצד השני. AB. AB, חלקי סינוס הזווית שמול, סינוס 130 מינוס אלפא, שווה ל-8 חלקי סינוס אלפא. 8 חלקי סינוס אלפא. אנחנו רוצים לבטא את AB, אז AB שווה, אמרנו כפל באלכסון, זה כפול זה, חלקי סינוס אלפא. כמובן שבשאלות כאלה, בהמשך, מה ייתנו לנו? ייתנו לנו עוד נתונים, ואז יגידו לנו, נתון AB שווה ככה וככה, מצא את אלפא נניח. אבל עם 5 יחידות, אני בתרגול הסופי, אני אראה לכם כל מיני זרויות, אני לא נתחיל שאלה מההתחלה עד הסוף, אלא ניקח מצב מסוים ונראה איך עשינו שם שימוש בזהויות כדי לפשט את הביטוי. טוב, אנחנו שאלה אחרונה. A, B, C, D. A, B, C הוא משולש שווה צלעות. שהאורך צלעו היא A. אז שווה צלעות, כל הצלעות שוות, אז זה A, זה A, זה A. מה עוד אנחנו יודעים? כל הזוויות שוות, וכמה הן שוות? 60. 60. 60. וגם זו 60, נזכור.
D היא נקודה על הצלע BC, כך שזווית BAD שווה אלפא, זו אלפא. אם זו אלפא וזו 60, אז הקטנה הזו, נוציא אותה החוצה, היא 60, כאילו כל הזווית, פחות אלפא. הבא את האורך AD באמצעות A ואלפא. למצוא את AD באמצעות A ואלפא. אז בואו נראה, יש לנו, אני אסתכל למשולש ADC. יש לנו את הזווית הזו, ויש לנו את הזווית הזו. אני רוצה למצוא את השלישית. השלישית משלימה ל-180. בואו נראה, כמה זו וזו ביחד? זה 60 ועוד 60 זה 120, מינוס אלפא. אני רוצה לדעת כמה שווה השלישית, אז אני אמור לעשות 180, שזה סכום זוויות במשולש, פחות זה. ואז זה יוצא 180, מינוס 120, מינוס מינוס, פלוס. זה יוצא 60 ועוד אלפא. אבל אני לא אוהב להשלים זוויות ככה, כמו שעשיתי. אני אוהב לראות ככה, זו וזו ביחד, זה 120 מינוס אלפא. השלישית צריכה להשלים ל-180, אז מה אני עושה? אני משלים את זה ל-180, זה יהיה 60, וכדי שלא יישאר אלפא, אני עושה ועוד אלפא. באמת, אם נחבר את זה ואת זה, נקבל 180. הנה, גם זו. זו זווית צמודה. ביחד זה 180. אז יש לנו 60 ועוד אלפא. השנייה צריכה להשלים ל-180. אז מה אני עושה? משלים ל-180, זה 120, ורוצה להפיל את אלפא, מינוס אלפא. תחברו ביחד, זה 180, כי אלפא נופלת. אז זו אני יודע שהיא 120 פחות אלפא. יופי, סימנתי את כל הזוויות. מנסה להיזכר תמיד מה רצו ממני, לבטא את AD. AD, נכון? כן, AD. אז מן הסתם אני אנסה במשולש ADC. יש לי זוויות? יש. זה נקרא יש לי זוויות, כי אנחנו מדברים בפרמטרים. יש לי צלע? כן, A. AC שווה A, זה כמו מספר. נעשה משפט הסינוסים. AD חלקי סינוס הזווית שימרו, סינוס 60, שווה ל-A חלקי סינוס הזווית שמולה. סינוס 60 ועוד אלפא. צריך לבטא את AD, אז אנחנו עושים AD שווה זה כפול זה חלקי זה, נכון? A סינוס 60 חלקי סינוס 60 ועוד אלפא. זה נקרא לבטא את AD באמצעות A ובאמצעות אלפא. אפשר להפוך את הסינוס 60 הזו למספר או להשאיר את זה ככה, אין שום בעיה. סעיף ב' ואחרון, נתון AD שווה, אומרים לנו AD שווה A שורש 3 חלקי 2. AD שווה A שורש 3 חלקי 2, מן הסתם יגידו לי מצא את אלפא. מצא את אלפא. אז בעצם ביטאנו את AD בעזרת הביטויים האלה, ואומרים לי שהביטוי הזה הוא שווה לזה. אז נשווה ביניהם, A סינוס 60 חלקי סינוס 60 ועוד אלפא שווה לזה, A שורש 3 חלקי 2. שבר שווה לשבר, אם יש לנו A פה ו-A פה ויש כפל ביניהם, אתם רואים כפל? אפשר לצמצם, A עם A. בעיקרון הפתרון כבר מתקרב אלינו, שימו לב, את מי אני רוצה לחלץ? תלמידים הרבה פעמים מסתבכים עם המספרים האלה. זה מספר, לא צריך להיבהל, זה מספר, זה מספר. את מי אני רוצה לחלץ? את סינוס, כי אני רוצה לגלות את אלפא, אז אני רוצה לחלץ את זה. אם אני רוצה את זה, מה סיכמנו? שעושים זה כפול זה חלקי זה. אז סינוס, שימו לב כמה זה עוזר הדבר הזה. סינוס 60 ועוד אלפא שווה ל-2 כפול זה כפול זה. אני אעשה את זה במחשבון. 2 סינוס 60, דרך אגב סינוס 60 זה זה. 2 כפול זה חלקי זה. חלקי שורש 3, זה יוצא 1. לא להיבהל. ברגע שיש לנו, לא משנה מה יש בתוך הסינוס, יש לנו סינוס שווה מספר, אני עושה שיפט סינוס 1, שיפט סינוס 1, זה 90. אז מה יוצא? שהבפנים של הסינוס
שזו הזווית שווה ל-90. עוד פעם, מצב כזה שיש ביטוי בתוך הסינוס, זה לא מעניין. עושים שיפט סינוס אחד, זה שווה 90. אבל הפעם זה לא אלפא שווה 90, אלא הבפנים שווה 90. זה 60 ועוד אלפא שווה 90. אלפא שווה, מעביר 90 בצד שני, אלפא שווה 30 מעלות. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.